בשנים האחרונות אנו עדים לעלייה מטאורית של מחירי הנדלן בישראל. מצוקת הדיור היא אחת מהסוגיות החשובות ביותר בשיח הציבורי. קשה מאוד למצוא השקעה במחיר שפוי עם תשואה גבוהה. אז מהן האלטרנטיבות להשקעה קיימות כיום? בשנים האחרונות הריביות בבנק ירדו עד כדי פחות מ-1% בשנה ואיבדו מהאטרקטיביות שלהן. הכסף צובר ריבית אפסית והרווח הוא מזערי. השקעה בשוק ההון היא השקעה בעלת סיכון גבוה שלא מבטיח לנו תשואה. לעומת זאת, השקעה בקרקעות במדינת ישראל מוכיחה את עצמה לאורך השנים כהשקעה הרווחית ביותר. החל מקום המדינה, מחיר הקרקעות נמצא בעלייה מתמדת, ומי שהשקיע בקרקע נהנה לאורך השנים לרווח של מאות אחוזים. בעשור האחרון התבצעו עסקאות בקרקעות חקלאיות בשווי של 4.5 מיליארד שקלים, וישנה עלייה רצופה מאז 2009 בשיעור מצטבר של יותר מ-100 אחוז. על פי כל התחזיות, מחירי הקרקעות ימשיכו לעלות, כיוון שמלאי הקרקעות במדינה הולך ואוזן. על פי דוח השמאי הממשלתי באוצר, תוך 16 שנה תיגמרנה עתודות הקרקע לבנייה במדינה לחלוטין. אם אתם מעוניינים בהשקעה בטוחה עם רווח גבוה במיוחד, המרכז הארצי לקרקעות היא החברה המובילה בענף למעלה מ-12 שנה. החברה מתמחה באיתור קרקעות בעלות פוטנציאל גבוה לתשואה בשיטת ההשקעה בטוחה. איתור קרקעות בליווי שמאי מוסמך מומחה, רישום פרטי בטאבו, חשבון נאמנות ייעודי לפרויקט, המקנה ביטחון מלא להשקעה שלכם. ליווי צוות מומחים בכל שלב, או להיות חלק מההצלחה.